דאטה סטור. היום, כשאנחנו מתמודדים עם כמות גדולה של דאטה שמוזרמת אלינו, מכמה מקומות, בו זמנית, חלק מאיתם אנחנו צריכים לשמור ולאבד אותם. בשביל זה יש לנו את הסיגנל דאטה סטור. הוא בעצם מתאר לנו את המידע הזה, מה שמקל לנו לעשות את העבודה שלנו. אם ניקח לדוגמה, חילוץ פרמטרים מאותות לצורך אימון מכונה. לצורך כך אנחנו בעצם צריכים לתייג את המידע שלנו, לסדר אותו, לקרוא אותו, לחשוב עליו חלק מהפעמים. עם הסיגנל דאטה סטור אנחנו יכולים לעשות את זה בצורה יותר יעילה, ולהתפנות בעצם ללימוד של המכונה, או ללימוד של הרשת שלנו, במקרה שאנחנו מדברים על למידה עמוקה. האודיו דאטה סטור, בדומה לקודמו של הסיגנל דאטה סטור, עושה את אותה עבודה. כיום בגרסה 21B אנחנו תומכים במספר רחב יותר של פורמטים, כמו MP3, AVI, AU, WAVE וכן הלאה. התווספו לנו מספר אפשרויות נוספות בגלריית הזמן תדר, שמשמשות לעיבוד נכון יותר ויעיל יותר של אותות במרחב הזמן התדר לאותות, כמו אותות גיאולוגיים, ביולוגיים, מוזיקה ועוד. אבל אתם בטח שואלים את עצמכם, שמעון, רגע, למה אני בכלל צריך את זה? מה אני אעשה עם זמן תדר? בשביל זה אנחנו צריכים להבין איך מייצגים אותות במישור הזמן ובמישור התדר. במישור הזמן אנחנו מייצגים את העוצמה של האות כשהוא מתקדם בתדר. הצגה של אותות במישור התדר, בעצם תצוגה שלהם, העוצמה במישור התדר. איפה שיש לי תדר קיים, העוצמה גדלה. במישור הזמן תדר, אנחנו בעצם רואים את מישור הזמן בציר X, בציר Y את התדר, כאשר העוצמה מבטאת בעצם בצבעים. בזכות התצוגה הזאת אנחנו יכולים להבין בצורה יותר נכונה ויותר מדויקת את ההתנהגות של הסיגנלים שלנו במישור זמן תדר, ולא לעשות אנליזות שונות, אלא לאחד אותם לאחת. לדוגמה, כמו ה-Short Time Fourier Frequency, שמייצג את הספקטרום, יש לנו את ה-Constant Wavelet Transform, הסקלוגרם, שנועד למטרות אחרות, כמו ה-ECG,